אנחנו עם הפרשנים שלנו, גלעד איימן, יועץ אסטרטגיה, חברת ספוט תקשורת, שלום לך, יניר קוזין כתבנו, שלום לך, ורוני סופר שלא היה כאן מזמן, יועץ אסטרטגיה, שלום גם לך, מנהל חברת תקשורת, לשעבר יועצו של ראש הממשלה נתניהו, לו אתה יועצו היום, נתחיל בעניין הזה, היית תומך באותן תגובות שנתניהו בעת האחרונה משגר לכתבות, לפרסומים בעיתונות? לחלוטין לא. לחלוטין לא. התגובות האלה הן לא מרוסנות, התגובות האלה הן לא פרופורציוניות. הן עושות את העבודה בדרך מסוימת, אבל יש להן מחיר, והמחיר הזה הוא ארוך טווח. תסביר את העבודה שהן עושות ומה המחיר. העבודה שנעשתה אצל אילנה דיין לפחות הייתה בכך שזה הייתה את כל התחקיר. העיסוק בתחקיר לדברים שראש הממשלה רצה לעסוק בהם, ולומר התקשורת השמאלנית ואנחנו אנשי הימין מותקפים תמיד. בטווח הקצר זה הישג. בטווח הארוך זה לא ענייני. והציבור, הייתי אומר לו, אדוני ראש הממשלה, הציבור בישראל קורא את הענייניות שלך לאורך זמן, שלך ושל הממשלה שאתה מוביל. ואם אתם משחקים במשחקי ילדים, אז יהיה לזה גם מחירים כנראה אלקטורליים בעתיד, ומכאן הצעתי אליו הייתה להפגין איפוק. לבד מזאת שאני חושב שחלק מהמשחק הדמוקרטי תמיד הוא משוואה של איזונים וכוחות. כך כלפי בית המשפט העליון, ראי חוק ההסדרה, כך כלפי העיתונות. אתה צריך לנהוג הגינות במי שמבקר אותך, גם אם הדברים לא נעימים לך. אבל אתה צריך לענות לו, גם אם אתה צודק בצורה מתונה, בצורה מאופקת, כי בסופו של יום אתה ראש ממשלה בישראל. מה קרה לראש הממשלה בנימין נתניהו? הרי זה לא השנה הראשונה, וזה לא האירוע הראשון, וזה לא התחקיר הראשון שמתפרסם עליו, לא הדברים שפרסם עקיבא נוביק אתמול, על כך שבנו של, של ראש הממשלה לכאורה מעורב היה בחוק המואזין, והייתה שם תגובה מאוד חריפה כלפי ערוץ 10, שערוץ 10 בחר לא לקרוא את התגובה הזאת, גם כלפי התחקיר של רביב דרוקר, שנוגע בין השאר לפרשת הצוללות, שצובר את תאוצה, וגם הדברים שהביאה אילנה דיין. ראשית שלא יובן אחרת, אני לא דיברתי עם נתניהו די הרבה זמן. שנית, והחשוב, כנראה שהוא עסוק, הוא okay. בגלל שהוא עסוק, כנראה. אבל העניין כולו הוא הסבר בעצם, שניסיון להבין בעצם את הלך הרוחות. הלך הרוחות של בן אדם שעייף כבר. הוא עייף מהתקשורת, הוא לא מאמין בתקשורת, עוד מהתקופה שעבדנו ביחד, הוא לא מאמין שהיא מסוגלת לשקף את המציאות כפי שהוא רואה אותה, ולכן הוא נוקט במהלכים, הוא מאפשר יותר נכון, כי סביבו כברת שלמה שעובדת, לנקוט במהלכים שבסופו של דבר מובילים אותו למקומות שאני לא בטוח שכדמוקרט וכליברל וכמי שגדל בבית שבו הוא גדל, הוא היה מצדד בהם מלכתחילה. והוא נמצא היום בסוג של סיטואציה שבה הוא ניזון מהצלחה. הרי מה יגיד לו היועץ הנוכחי? יאמר לו, תראה, הצלחנו. היסטנו את הנושא לדיון בסוגיה אחרת. ברץ, נכון? אני מדבר גם עליו. יש עוד כמה דמויות שעומדות עדיין ברקע של הדברים וכולם באותה כברת. דבר אחד, אבל לא אמרת. הוא מצא לעצמו דמון, הוא חושב שזה עוזר לו ולכן הוא ממשיך וממשיך ועושה את זה. אין איראן, איראן מאחורינו כרגע, אני לא מאמין שדונלד טראמפ באמת יחזיר את איראן לסדר היום. צריך דמון, והדמון זה התקשורת, וביבי ראה שזה עובד לו, וזה התחיל עם התאגיד, ועכשיו עם כל, עם שלל החוקים, ועם התגובות, ועם הארץ שהם נאונאצים, ועם ערוץ 10 שהם שמאלנים, ועם אילנה דיין שהיא בכלל שמאלנית קיצונית. זה לא רק הלך הרוח של נתניהו ומה הוא חושב, יכול להיות שזה מאוד חלק מזה, אבל זה גם הרצון להפוך את התקשורת למשהו שמשתמשים בו בכדי לקבל את אהדת ההמונים. גלעד, רק אני מזכיר לך את דוד בן גוריון שביקש מישראל הראל לעקוב אחר עיתונאים. כלומר, יש קיצוניות אצל נתניהו, אין ספק, אבל יש הקצה משנת ה-50. לא, לא, הייתי חשבתי שכבר, אתה יודע, ימי ישראל הלכו וחלפו להם, אבל חזרנו. שמשטרים אפלים, אתה יודע. אבל אני רוצה לדבר על... היום הוא צריך לעקוב את פייסבוק, ויש פה ביטן קודם, הוא יודע לעשות את זה יפה. להציג פה תיאוריה אחרת, אומנם זה התחיל קצת לפני, אבל הימים הם ימי טראמפ. צריך לומר את זה, אנחנו ראינו את הסגנון של נשיא ארצות הברית הנבחר, ואיך שהוא משתלח בצורה כמעט מקצועית בתקשורת. גם את השיטות האלה. כן, אבל יש דברים קצת חיובים באמריקה, לא צריך לקחת רק את השלילי. אני רק אומר, רואים שזה גם עבד לדונלד טראמפ, הוא נכנס ב-180 קמ"ש, בתוך 180 מייל אולי, בתקשורת האמריקנית, במהלך הקמפיין הזה, וזה עבד לו, וזה הלך לו הסגנון, והסגנון הבוטה. אתמול ערוץ 10 לא רצו להקריא, ראש הממשלה
פרסם את התגובה שלו בדף הפייסבוק שלו. אני רק אקריא את התחילת התגובה שלו לתחקיר של ערוץ 10. ערוץ 10 כבר לא מנסים להעמיד פנים שהם כלי תקשורת אובייקטיבי ולא כלי תעמולה. ויש אחר כך נוטף רוע ורעל ודברים כאלה. הסגנון, גם אם ההתקפה היא לא עניינית לגופו של עניין, והתגובה היא לא לגופו של עניין, הסגנון הוא סגנון תוקפני ולא בכדי. זה לא רק זה, תבוא, תתקוף, אבל תתייחס גם לדברים. אבל כן, זה... הוא לא מתייחס לדברים, הוא רק תוקף. הוא משאיר את זה עם התקיפה בלבד ולא התייחסו לדברים, ואני חושב שכראש ממשלה במדינה דמוקרטית יש לציבור זכות לדעת מה תשובתו להאשמות האלו. לא היה ולא נברא זה בסדר, אבל אפילו את זה הוא לא אומר. הוא לא אומר כלום, הוא רק תוקף. הוא לא אומר כלום, כי לא היה כלום. אתה מכיר את זה. טוב, אני רוצה אבל בכל זאת להרחיב קצת את הדיון ולשאול אתכם אם יש לכם הערכה כמה זמן תשרוד הקואליציה, כי מעבר באמת להתקדשות הזאת בין ראש הממשלה לבין התקשורת, למה אתה עושה כזה? אנחנו רואים פה, אמרתי קודם, יש הקלישאה החבוטה הזאת שנקראת ירי בתוך הנגמש, עכשיו זה ירי בתוך הצוללת. גם אי אפשר לברוח ולצאת. להפך, צוללת ברורה, יורים בכל מיני כלי תחבורה. כל עוד יהיו ימין ושמאל, למעט משברים בלתי צפויים, כלומר אגומניה, הקואליציה הזאת תשרוד. הקואליציה הזאת... אתה אומר כאילו עכשיו אין אגומניה, וכשזה יקרה... יש אגומניה, לפרקים, זה מתרומם, תלוי בגובה הגל. יש הרבה מה להפסיד גם נכון להיום, יש שנתיים וחצי להפסיד. בדיוק זה. חצי שנה לפני האגומניה תהיה יותר משמעותית. תנסה אתה רגע להתרומם לגובה הרחפן, שניתן במתנה למדוודת. למעלה מעמקי הצוללת. אני רוצה להסתכל לגובה עיניו של נתניהו, שזה מספיק גבוה. מבחינתי ולראייתי הוא מנהל היום קואליציה בעלת יכולת להניע מהלכים גדולים, כולל התעמתות מול בית משפט עליון בטרומית כרגע, אבל לך תדע לאן זה ילך. וואנס, שנית, הוא נלחם בתקשורת הישראלית בצורה שלא הייתה כמותה, אולי בניסיון לסדר מחדש, לשדד מחדש מערכות ולעמוד בסיטואציה חדשה. נתניהו חי היום בתוך ציבור שרובו מאמין בדרך הימנית, ולכן יש לו תמיכה אלקטורלית. גם אם אנחנו הולכים לבחירות, אז נגיד שממלאים עוד פעם אוטובוסים בכפרים, ואנחנו בדרך להצבעה, והדברים יקרו. כלומר, נתניהו נמצא בעמדה של אופנס, ולא של דיפנס. ומעבר לזה. ולכן, הקואליציה שלו כרגע היא יציבה, כולל תעלולי בנט, הרי דיברנו על תעלולי בנט גם בקואליציות הקודמות. היינו שם. היינו בסרטים האלה, והיו גם אחרים. הליכוד התייצב, מי שלא התייצב והתיישר יעלון בחוץ, והוא ממשיך בעבודתו כפי שהוא רואה אותה. וכאן הערה אחרונה ברשותכם, נתניהו עייף מלנהל את גן הילדים שנקרא הפוליטיקה הישראלית. הממשלת ומדי ישראלית. פעם הוא חובט, או שולח את מר ביטן שישב פה קודם כדי לחבוט, והוא מנהל את העניינים החשובים לו בלבד. ובעניין המדיני, והעניין הביטחוני, ככה נתניהו רואה את זה. עכשיו הוא נהל עוד משהו אחד מאוד מאוד חשוב. זה המיקוד שלו, והוא מדי פעם מעיף מבט, רואה שיולי עושה את העבודה כמו שצריך, רואה שביטן מנהל את הקואליציה כמו שצריך, הוא ממשיך בדרך. אני לא בטוח, אני חושב, בואו, אני רוצה לפרגן נתניהו שעוסק רק בדברים הכי הכי חשובים, אבל אני לא בטוח. מבחינתו. מבחינתו. הנושא של נושא התקשורת הוא לא מדיני והוא לא ביטחוני, אבל מעבר לזה, נושא הקואליציה בין האחד הנושאים שיותר מעסיקים אותו, ואנחנו רואים את ההתייחסות לכך, אנחנו רואים את ההתייחסות לכולנו, רואים את מה שקורה עם חברי כולנו, שחלקם כבר לא כל כך ברור איפה הם נמצאים. מישהו מנסה למשוך אותם, מישהו מנסה להגיד להם, בואו אליי. הוא עושה את זה כי הוא יודע שכחלון, גם אם אולי פעם. אתה מדבר על שתי דמויות מרכזיות, אתה מדבר על יואב גלנט, אני יודע, ואתה מדבר על מייקל אורן, ואני לא יודע, אולי יהיו אחרים. ופעם, כחלון אולי היה איזו חוליה חלשה. היום כחלון יודע שאם הוא מנסה לקחת את השטיח מתחת לנתניהו, השטיח נופל ממנו. וזה מה שהוא עושה, ואנחנו רואים את כחלון, כמו איש גומי, שבא ואומר, לא, אנחנו נתמוך בחוק ההסדרה, אלא אם כן זה יפגע בבית המשפט. נו, זאת אומרת, אם במקרה ינסו אולי לשים מאחז על בית המשפט, אז הוא... אתה מגמד את ההצהרה של יושב-ראש הקואליציה שלא תהיה פגיעה בבית המשפט העליון? לא תהיה פגיעה, ככל שידוע לי, המון הזה לא על קרקעות של בג"ץ. הייתה פגיעה בעצם ההחלטה, לא צריך... עכשיו, רואים את זה גם בתאגיד, פתאום יש לנו רשות שידור טובה. למה להחליף? מי אומר את זה? אומר את זה כחלון. היא שידור ציבורי. עכשיו יש, נכון, גם רשות השידור היא שידור ציבורי. יש רשות שידור טובה, אבל דובר על זה שצריך לשנות, וצריך, ופתאום כחלון שוכח את מה שהוא אמר. כחלון הפך להיות לאיש גומי, בהתאם למה שנתניהו רוצה, כי הוא מבין שאין לו כנראה אלטרנטיבות. אני אקח את זה עוד פעם למקום הפוליטי, שאלת באמת כמה זמן הקואליציה הזאת תחזיק. תראה, להיות ראש ממשלה במדינת ישראל זה אף פעם לא היה דבר קל. ראש הממשלה נתניהו עושה את זה בפעם הרביעית, אבל על פניו הקלפים שהוא קיבל היו קלפים מדהימים, ממשלה שהיא ממשלה מאוד הומוגנית, והוא יכול ללכת. אבל הקרב האמיתי בתוך הממשלה הזאת, וזה אנחנו רואים את זה שוב ושוב, בעיקר בין נתניהו לבין, הוא מי יותר ימני. והקרב הזה של מי
הוא יותר ימני, מי קורץ יותר לאלקטורט הזה, זה דבר שבסופו של דבר עליו כן הממשלה הזאת יכולה ליפול, כי בעריב מי הולך להיות בסוף יותר ימני, יוצאים כולם שמאלנים, ואז הממשלה הימנית ביותר יכולה ליפול. ונגיד שהיא תיפול, אז מה? מה קורה אז? לא, אז אתה לוקח אותי קדימה. בוא, בוא נעלה איזה שאלה, נגיד שנפלה, וחוזרים חלילה לאותו דבר. הוא לוקח אותך קדימה ואחורה בו זמנית. כאילו זה אין פה... בכל זאת, בוא נדבר קצת על ליברמן. הוא נתן תדרוך לכתבים מדיניים. אני לא יודעת אם הוא אמר להם, אל תוציאו דבר, כנראה שהוא לא אמר את הדברים האלה. וזה נוסף מה שנקרא על מלחמות הפנים בתוך הקואליציה. וזה מרחיב גם את הדיון על עניין ההסדרה, משום שמה שליברמן אומר, הוא נוגע עכשיו בליבת הוויכוח הפנים ישראלי, גם הוויכוח בתוך הממשלה, לאן הולכים, מה ממשלת ישראל רוצה לעשות בעניין המדיני. ליברמן הוא פרגמטיסט, וליברמן הוא שחקן מעולה. אילו הוא לא היה שר בממשלה, הייתי שם אותו בתיאטרון, אני חושב שיכול להציג אותנו בצורה מצוינת. הוא מתאים את עצמו למציאות, ובהחלט, וכאן הוא מוביל את הדמות של הילד המיושב, החושב, זה שמדבר עם אנשי טראמפ כבר, הוא מקבל מהם מחוות. טראמפ עוד לא החליט מהאנשים שלו. כן, כן. הוא לא סגר באופן סופי. למעט הקרובי משפחה, שכבר בתוך הלופ הזה, אבל זאת האמירה שלו, והאמירה שלו, כפי שהוא עשה כבר בעבר, עם כניסתו למשרד החוץ, בזמנו היא מיישרת קו עם העולם. כלומר, יש כאן משחק של נתניהו וליברמן. העולם לא תומך בבנייה בגושי התיישבות, ככל ידוע לי. אני מסכים איתך, אבל העולם תמך בציפי לבני ואולמרט, אני מזכיר לך, כשהם דיברו על בנייה בגושי התיישבות, לעומת... כחלק מהסדר לכן זה הרע במיעוטו, זה מה שהוא מנסה להציג, כלומר, הוא עושה את המשחק, וחבר'ה, יש פה עניין שהוא מאוד דרמטי, ואנחנו חייבים לראות אותו ברוח הזמן, בצורה כרונולוגית. ממשלת ישראל לעולם הייתה בכנף ימנית שחוותה מימין. מעולם, כשזה היה נתניהו במרכז, ליברמן חוות מימין. כשנתניהו עכשיו באמצע, בנט בא לו מימין. נתניהו כרגע עסוק מאוד בלהקות את הימין או ליישר את הימין לפי דרכו שלו. בלהקות מימין גם. ענייני עמונה, ואז ליברמן הוא הופך להיות עכשיו הגוף המייצב לכאורה בתוך המשוואה הזאת. זה משחק של תעלולים, זה משחק של לנסות לקבל אלקטורט לאורך הדרך. בוא נזכור את ליברמן סוף 2014, במהלך לפני פרשת ישראל ביתנו. ליברמן היה שמאלן גדול, הוא כבר התוכנית המדינית, מדינה פלסטינית, אופס. זה השתנה, זה התהפך ב-180 מעלות. לכן אני חושב שצריך לקחת את הדברים האלה באמת בערבון מוגבל מאוד, הדברים של ליברמן. הוא אומר דבר, יום אחד את הדבר הזה, מחר קורה משהו, יגיד את הדבר ההפוך. הוא דיבר על ראש הממשלה נתניהו במהלך כל הקדנציה עד שהוא נכנס לממשלה, ואנחנו זוכרים את הדברים שהוא אמר, ואז הפתיל התארך, והכל בסדר, אני חושב שזה אולי המבחן הטוב ביותר. ודרך אגב, אני לא זוכר שבנו במעלה אדומים את 2000 יחידות דיור, שהיוו תנאי לכניסה לממשלה. הוא תשאל את נתניהו מה שלמה. את נתניהו, כן, והסואן עדיין גם הסכר ככל ידוע לי עומד על תילו. לכן... אפשר להתייחס, אפשר לדבר על זה, אבל אני לא חושב שיש הרבה מאוד משמעות לאמירות של ליברמן, כי הן אמירות שהן לא מחייבות אף אחד, בטח לא את ליברמן. בתמונה הכוללת צריך לראות את המשוואה הכלל עולמית נכון להיום, עולמו של טראמפ, כפי שהגדרת אותה קודם, יניר. מגדלי טראמפ. או מגדלי טראמפ. Okay. יש היום אפקט לאומי ימני, שייתן, עשוי לתת... Okay. עשוי לתת רוח גבית לממשלת נתניהו, ממשלת ימין בישראל, להמשיך בדרכה שלה, גושי התיישבות גדולים, נקודות, זה סמנטיקה. התמונה הכוללת שיש להם תמיכה והם הולכים לשם, וכל היתר הם יהיו משחקים קטנים לכאן או לשם. בתוך התמונה הזאת עמונה ודומיה עלולים, עשויים, ראה את מי אתה שואל, לשלם את המחיר, מכיוון שכאן הייתה מעורבות בגץ, ואנחנו נכנסים ל... מחלוקת הרבה יותר כבדה ציבורית. עמונה היא קורבן, היא קורבן שצריך להקריב אותו על מנת באמת להסדיר את כל שאר הדברים וללכת ולחתור למטרה שלפחות בנט אומר אותה באופן גלוי, וזה החלת הריבונות הישראלית. תלוי את מי את שואלת ותלוי בעיקר מתי, כי היו פעמים שהיו אומרים עמונה תפונה ואין מה לעשות ואנחנו נדאג להתיישבות. אחר כך מגיעים אותם פוליטיקאים, אותם שרים, באים לתושבי עמונה, אומרים אתם לא תזוזו מכאן, בינתיים נמצאים תושבי עמונה, יום אחד הם אורזים, יום אחד הם מפרקים, כשאף אחד באמת לא יודע, אז באמת השאלה... אנחנו כבר היום ראינו את ההצעה החדשה, שהם עכשיו הופכים להיות ילידים, איך זה נקרא? הם עכשיו הילידים. נייטיבס, מיקרפורס. הם הנייטיבס, ולכן אסור לגעת בנייטיבס, או ההצעה הקפריסאית שקפריסאית... אבל זה אגב משהו שיכול לתפוס בסופו של דבר, הכל יכול לתפוס. לא, אבל אני אומר גם מבחינה בינלאומית. ההצעה הקפריסאית, דרך אגב, בוצעה על בסיס הפרדה בין שני חלקי אוכלוסייה. האם רוצים לעשות את זה כאן? בסדר, אני לא כל כך מבין איך עמונה
מסתדרת עם הפרדה. עמונה נראית, הקפריסאים זה משתי מדינות, אבל אומרים שאין שתי מדינות, אז בואו נחליט. חבר'ה, תמיד ימצאו את התירוץ החדש, תמיד יבואו לבגץ עם התירוץ החדש. אני עוד לא רואה את נתניהו, כמו שאני הולך שולח את הדיניינים. לראיתם זה המהות של העניין הימני. זה המהות, זה חלקי מה זה מהות? זה לא מהות. מבחינה זאת, עמונה, כולנו יודעים. לראיתם, לא עמונה. כל ההתיישבות ביהודה ושומרון. אבל יש הרבה מאוד אנשים ביהודה ושומרון שרכשו קרקע, יודעים, יש להם את המסמכים בטאבו, הכל בסדר, כמו שלך ולי כנראה יש. החבר'ה בעמונה, פינחס ולרשטיין אמר להם, יהיה בסדר. אבל זה לא ויכוח על נדל"ן. וזה לא אותו דבר. זה לא ויכוח על נדל"ן. זה ויכוח על חוק. זה ויכוח על חוק. כי מה שמחייב אותנו, לא מחייב את האנשים בעמונה. כשאנחנו באים לקנות אדמה, אנחנו יודעים של מי האדמה. כשהם עלו לקרקע, הם לא שאלו של מי האדמה, זה לא היה אכפת להם. הם כנראה גם לא שילמו עליה כמו שאנחנו משלמים על אדמה, שאנחנו יודעים מי הבעלים שלה. אז המדינה שמרה גם לחשמל ולמים ולביוב וכן הלאה. נכון, נכון. פיצוי. ממש, רצית להעיר מילה אחת על התאגיד. כן, התאגיד היה, ומשה כחלון, חייבים להגיד, משה כחלון עדיין, אנחנו רואים אותו מתפתל ונותן חצי תשובות, אומר כן ועושה אחרת. בינתיים שני הדברים עדיין לא קרו. עמונה לא נשארה על תילה אחרי 25 בדצמבר, והתאגיד... לא הגענו ל-25 בדצמבר. זה שאני אומר, והתאגיד עדיין לא נסגר ולא נשארה הרשות. ונגיד, מזל טוב למשפחת שער אבן על הילדה החדשה והעבודה החדשה. בדיוק, בדיוק. אבל עבור עיתונאי התאגיד השבוע, הדברים שאמר כחלון לגבי הרשות, כן, לא, הרשות היא עדיין שידור ציבורי, מאוד הכניס אותם, הם עשו הפגנה. בוא נראה קטע קטן, כשאמסטרדם, הלא הוא, אמסטרדמסקי, בהפגנה, בוא נשמע. נסענו עד לחיפה בשביל לעמוד מול הבית של שר האוצר ולהגיד לו, אתה לא יכול לשתוק יותר מול ראש ממשלה שתסלחו לי, ירד מהפסים. אתה לא יכול לשתוק יותר כי ההיסטוריה תזכור גם את מי ששתק כשראש הממשלה התחיל לסמן עיתונאים, כשראש הממשלה התחיל לעשות תחקירים על עיתונאים שבסך הכל עושים את העבודה שלהם ומעבירים ביקורת על ראש הממשלה ועל הממשלה ועל המדיניות שלה, כי זה מה שעיתונות חופשית צריכה לעשות. כן, שבוע הבא, יום רביעי, אותה ועדה אמורה לסיים את הוועדה לתאגיד ולומר מהם מסקנותיה. נחכה ליום רביעי, יכול להיות שזה יקצת אחר כך. משפט אחרון שלך, רוני. נתניהו שרד את השורת קרובות של השבוע הזה בצורה מבוקרת, עם נזקים ממוזרים יחסית, ואני חושב שהוא בדרך הזאת ימשיך, הוא לא מתכוון לחזור. נגיד לגבי התאגיד, אני לא יודע אם התאגיד יהיה או לא יהיה, ברור לי שהמנהלים הנוכחים, לא גיל עומר, לא ידעד קובלנס, לא ישרדו את תחילת השידורים. גלעד איימן, רוני סופר, יניר קוטין.